בעזרת השם יתברך, ממשיכים בהפטרה. בהפטרה של יונה הנביא, שאנחנו אומרים אותה במנחה. במנחה של יום הכיפורים. אז איפה שעצרנו, על פי הזוהר הקדוש. עצרנו כשהזוהר הקדוש מביא עכשיו בשלב, כיוון דסלקין ללדינה בבי דינה דלעילה. מכיוון שמעלים אותו, את האדם לדון אותו, בבית דין של מעלה. אומר, היי שערה. מה זה שערה? אז אמרנו, שערה של הים זה העולם הזה שהוא סוער. אומר, היי שערה דהי גזרת דינה. דסעיר עלי דברנש. זה אותה שערה שגזרת הדין. שסוער עליו על האדם. עכשיו הוא אומר, הזוהר הקדוש, חוץ ממה שאמרתי לך, שהשערה של הים, מה זה השערה של הים? זה העולם הזה. אבל יש השערה של הדין. של הבית דין, של הבית דין, של המשפט, שדנים את האדם, הוא קורא לזה שערה. אומר, טבעת מין מלכה למדן אינון תפיסן במלכה. מה הכוונה? השערה הזו זה הדין טובעת מן המלך לדון את אותם הדפוסים של המלך. אז מה הכוונה? מה זה הדפוסים של המלך? אומר, הזוהר הקדוש, הכוונה היא לאותם שכבר נפלו למשכם, כמו שכתב הרמק. יש לו כוח רק כאשר, הסמך מם הכוונה, יש לו כוח רק כאשר שאדם כבר נפל למשכב, אז יכול לתבוע מבית דין של מעלה שידונו אותו למיטה. כך אומר הרמק, רבי משה קורדוברו. לכן כמה חשוב שאדם יתפלל על הבריאות, ולא רק שאדם חס ושלום חולה, אז הוא מתפלל על הבריאות. לא, גם כשאדם בריא, הוא מתפלל בעזרת השם של הקדוש ברוך הוא, יתמיד בריאותי. שהקדוש ברוך הוא יתמיד בריאות פלוני אלמוני, שהקדוש ברוך הוא יבריט את, שיתמיד בריאותנו. חייב ואדם זה דבר חשוב ביותר. למה? כי אדם יש לו הרבה כוח בתפילה כשהוא בריא, יש לו כוח גדול. ואומר החפץ חיים עליו השלום, הוא אומר במיוחד הצעירים, צעירים ככה יש להם מרץ, הוא אומר התפילות שלהם, קדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא מחבב אותם. את התפילות האלו, זה מראה חיות, שאדם חי, שאדם ככה תוסס, וזה מראה חיות של הנשמה, אז הוא אומר, התפילות מתקבלות. לכן כמה חשוב שאדם יתפלל על הבריאות, בלי סוף, כל הזמן, יתפלל על הבריאות, כי הכל אפשר להחליף, הכל אפשר לשנות, הכל אפשר לחזור, הכל אפשר, אפשר הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, ישועת השם כערב עין. אתה יודע מה זה כערב עין? שאתה סוגר את העין ופותח. כמה זמן לוקח? שניות. כערב עין זה הישועה של השם. אבל הבריאות זה קשה, עם חס וחלילה, חס ושלום. כמו שהרמב״ם כותב, בהלכות דעות, אם האדם חס ושלום חולה, איך יעבוד את השם? לכן צריך מאוד מאוד להתפלל, ודבר ראשון, בגלל מה שאמרנו, שהתפילות מתקבלות יותר, שאדם בריא, אז צריך מאוד להתפלל. זה לא אומר שחס ושלום התפילות לא מתקבלות שהוא חולה. ודאי שזה לא הכוונה, ודאי שלא. אדם חייב להתפלל על עצמו. זה הרבה יותר ממה שמתפללים עליו. שידע אדם, שידע את זה. אבל גם להתפלל על האדם זה ודאי. זה דבר ראשון, זה לענייני התפילות. דבר שני אומר הזוהר הקדוש, כי הסמך מם יש לו הרבה יותר כוח. יש לו הרבה יותר כוח שאדם נפל למשכב, אז יש לו כוח חס ושלום, חס וחלילה, לקטרג על האדם. לכן אדם יתפלל בכוונה שחס ושלום לא יגיע למצב הזה. אומר, אבל לפני שנהיה חולה, אין לו את הכוח הזה. אין לו. הסמך מם אין לו. כשאדם חי, רץ לתפילה. רץ למקווה לטהר, לקבל טהרה. רץ לתורה, ללמוד תורה. אז אין לו את הכוח הזה. מה יגיד? מה אתה רוצה? הנה, הוא רץ לתפילה, מה אתה רוצה? לך הביתה, לא רוצה לשמור אותך. לך. לא רוצה לשמור אותו, למה? כי אדם עסוק במצוות. אבל חס ושלום, חס וחלילה, כשאדם שוכב ונפל למשכב, אז היצר הרע מתחיל, אתה רואה? עכשיו, כאילו יש לו יותר כוח, הבנת? ולכן צריך אדם לבקש רחמים קודם שנהיה חולה, שלא ייפול למשכב, וכל יום יחזור בתשובה, כל יום, כמו שכותב הליקוטי מוהר"ן, עליו השלום, כל יום אתה חוזר בתשובה לתמול, שלא חזרת בתשובה מספיק. ויכול להיות שסיפרתי, אבל אני אגיד עוד פעם את הסיפור עם הרב סעדי הגאון. זה סיפור אמיתי, שממש זה לימוד השכל, וזה מסביר את הליקוטי מוהר"ן.
מסביר אותו בצורה נפלאה ביותר. פעם אחת, רב סעדיה גאון, נוסע לעיר אחרת. עכשיו שם, בזמן אין יוטיוב, אני יודע, אין תמונות, אין זה שיכול לפרסם את הרב. אז הם לא יודעים איך הוא נראה. שמרו, ודאי ששמרו. רב סעדיה גאון, מי לא שמע עליו? הוא היה אחד מהגאונים בדור. אז לא ידעו איך הוא נראה. הוא הגיע לעיר, בסדר, ברוך הבא. אחד אומר לו, כן, אתה אין לך זה, תבוא אצלי שבת, טוב, תודה רבה, הוא צריך עכשיו להתארח, הוא מתארח אצלו, יום, יומיים, ביום השלישי, מגיע לעיר, אחד שהוא היה גר באותו עיר של הרב סעדיה גאון, שהוא הכיר אותו, נכנס לבית כנסת, הוא רואה את הרב, הוא אומר, וואה, כבוד הרב, כבוד הרב, רב סעדיה גאון פה, כולם מסתכלים על מי זה, מה, אתם לא יודעים? זה רב סעדיה גאון, לא ידעו. אותו אחד שהריח אותו, נפל ככה על, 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 על הברכיים שלו, ואומר לרב, סליחה, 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 מה סליחה? אתה עשית לי רק טוב, הערכת אותי, שבת, וזה, כמה ימים אני כבר יושב אצלך, אתה אומר לי סליחה? על מה אתה אומר לי סליחה? מה אתה רוצה? הוא לא הבין הרב, מה אתה רוצה? אומר הרב, אומר הבן אדם, אומר לו, כבוד הרב, אם הייתי יודע מי אתה, הייתי מכבד אותך יותר. הרב סעדיה גאון חשב, שנייה ועוד שנייה, כמה שניות, אחרי דקה, אתה יודע מה הוא אמר? אומר לו לבן אדם הזה, לבעל הבית הזה, אמר לו, תודה רבה. מה תודה רבה? אתה לימדת לי מוסר השכל. איזה מוסר? הוא אומר לו, בוא תשמע. עכשיו אני מבין שהיום, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא יותר מאתמול. אז היום אני צריך עכשיו להתחרט ולחזור בתשובה על מה, לא, על מה שלא עשיתי מספיק תשובה אתמול. למה? כי היום אני מכיר את השם יותר. זה רבי נחמן אומר, עליו השלום. זה רבי נחמן אומר, היום אתה מכיר את השם יותר. היום השם יראה לך יותר, השגחה פרטית. יראה לך יותר דברים, שאתה פתאום אתה רואה, וואו, כמה גדול השם. אז היום תחזור בתשובה יותר מאתמול. שאתמול לא ייקחת אותו ככה. אומר זה, אומר רב סעדיה גאון, זה למדתי מהבעל הבית. שאחרי שהוא ידע מי אני, אז כביכול הוא יתחרט, שלא כיבד אותי מספיק. אני אומר אותו דבר, כך אומר רב סעדיה גאון, אני אומר אותו דבר. היום שאנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא יותר, אז אנחנו צריכים לחזור בתשובה יותר. זה רבי נחמן אומר, נפלא ביותר. אני חושב שהסיפור הזה של הרב סעדיה גאון, זה ממחיש. זה ממחיש את מה שמלמד אותנו הרבי נחמן עליו השלום. זכותו יגן עלינו והכל ישראל, וליקוטי מוהר"ן, זה אני אומר, זה ממחיש את הלימוד הזה, ולכן כל יום אדם צריך לחזור בתשובה, כל יום חדש. מה חזרתי אתמול, אז מה? אבל אתמול לא חזרת מספיק, למה? כי היום אתה מכיר את הקדוש ברוך הוא יותר. אבל איך אני מכיר אותו יותר? התקדמת, ראית יותר ניסים, ראית יותר השגחה פרטית, כל השגחה פרטית יותר שאתה רואה, אז אתה רואה כמה הוא גדול. כל לימוד שאתה לומד ואתה מבין, זה לא דבר מובן מאליו. מה? זה כאילו, זה הוא חייב, הוא חייב לך משהו? אתה פותח ספר, אתה מבין, הוא חייב, לא. כל זה נקרא, שמה? שהקדוש ברוך הוא איתך, הקדוש ברוך הוא מראה לך, הוא מראה לך כמה הוא גדול. אז כל, במיוחד היום, עם כל המלחמה שהולכת, שבע חזיתות, מה זה שבע חזיתות? על ישראל, שבע חזיתות. כמו הזאת, אתה יודע, כמו הזאת, מי אחרי זאת את המלכות. זה כאילו כל הכלי של אחרית הימים, כל הקליפה של אחרית הימים מתעוררת. למה? כי הקליפה של הכתר, נגמר, זה היה פרעו. הקליפה של החבד, אמרנו, זה היה בבל, נגמר. עכשיו, החגד, מי זה היה? פרס מדי ויוון. מה נשאר לנו? נשאר לנו את הנצר והוד. עכשיו, הנצר והוד, הנצר והוד זה אדום וישמעאל. וכתוב שאדום וישמעאל כוללים את כל האומות של אחרית הימים. אז אם זה כולל כל האומות של אחרית הימים, זה כל הזאת. כי בגר נגמר, גמרנו את הגר, את הגימל ראשונות. אז זה מה זה הזאת? זה מייחסת אדם מלכות של הסתרה אחרה. אז יש זה שבע חזיתות. אז במיוחד היום שאתה רואה כל יום. זה לא יומן, זה לא יומן כסופר, ניסים ונפלאות. אז מה,
אז כל הניסים האלו שאתה רואה כל יום, אז אתה מכיר את הגדולה של הקדוש ברוך הוא יותר, אתה צריך לחזור בתשובה יותר מאתמול. כל יום לחזור בתשובה יותר מאתמול. אז אומר, וכולי הוא עתיין חד חד כמה, וכולם באים אחד אחד לפניו. לכן רבי נחמן מה אומר? אומר עד ביאת המשיח. למה? כי כל מה שהוא אומר, זה מה שאנחנו חיים כל יום. אחד על אחד. אחד על אחד. לכן הוא אומר שהאור שלו והתורה שלו, עד ביאת המשיח, מי שלומד קצת, שזוכה ללמוד קצת בליקוטי מוהר"ן, או בליקוטי הלכות, זה משהו מדהים. מדהים. אתה רואה שממש זה אקטואלי. אקטואלי. אתה לא צריך להסתכל בחדשות. אני אומר לך, במקום חדשות, תלמד ליקוטי מוהר"ן. במקום חדשות, תלמד ליקוטי הלכות. תדע לך, יש לך שם את כל החדשות. את כל החדשות יש לך שם. בלי לשמוע על החדשות, כי חבל על הזמן. הם סתם מבלבלים את השכל כל הזמן, רק רוצים להראות שהם מבינים. יש להם שעה עכשיו להגיד חדשות, נכון? מה אתה רוצה שיגידו? אז חייבים לדבר. מה יגיד? חייבים לדבר. אז מדברים. חס יצר לי מעלות שעה, לא? שעה של... שמשלמים להם, שתחנים, הוא משלם לו. הוא אומר... זה לא שעה, זה שעות רבות. כל שכן. כל שכן, מה? אם עכשיו שילמו לו על 3 שעות, השתבר שמו. אז עכשיו ככה, אומר, וכולי הוא עתיין אחד ואחד קמה, כולם באים אחד אחד לפניו, בשעתה יקריבו בדינה, יתמינאון דפתחי בזכות. אז מה זה אומר? כל המעשים של האדם באים לפני הקדוש ברוך הוא. אז באותה שעה מתקרבים הדיינים של בית דין. כשבאים כל המעשים לפני הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מעמיד בית דין. מי זה הבית דין? הבית דין זה החכמים של הדור. חכמים של הדור. אומר, בית דין העליון ומתבוננים במעשיו של האדם. עם רובו זכויות, עם רובו עוונות, יש בהם שפותחים בזכות. אז תלוי, יש פותחים בזכות, יש פותחים בחובת חס ושלום, עם איזה עבירות, עם זה זכויות. כל זה עכשיו מול הדיינים. ויתמינאון דפתחי בחובה, ויש בהם שפותחים בחובה. וגזירת דינה תבעת דינה, והגזירת הדין שהיא רוח שערה חזקה, באה לבית דין לקטרג או לאותו אדם, ותובעת לעשות לו דין. אז רוצה לעשות דין לאותו אדם, למה? כי בגלל חס ושלום, חס וחלילה, על כל התביעות שטבעו אותו בבית דין של מעלה. אומר, ויהו ברנש לא זכה בדינה. אם חס ושלום עכשיו אותו אדם לא זוכה בדין, מה כתיב, מה כתוב עליו? אז אומר הפסוק ביונה. הפסוק ביונה אומר, ויחתרו. מפה האריזה להוציא את המילה חתירה. כשאתה מתפלל על אדם שיחזור בתשובה, מה האריזה למה? שתעשה לו חתירה, חתירה מלפניך. אז זה מפה. כי הזוהר אומר, ברגע שחס ושלום, הוא לא זוכה בדין, אז הפסוק אומר, ויחתרו האנשים להשיב על אל היבשה ולא יכולו. משתדלים אינון ואורו זכותי להטבה ללאי אלמה. פי משתדלים אותם שילמדו עליו זכות להחזיר אותו לזה העולם, כלומר להקימו מכל יום שלא ימות אלא ימשיך לחיות, ולא יכלו להשיבו לעולם. מה זה אומר? זה אומר שאלו שפותחים את הפה לזכויות, רוצים להחזיר אותו לעולם. וזה אפשרי. זה אפשרי. אני מכיר סיפור אמיתי. אני מכיר את הבן אדם. הכרתי אותו. הוא היה שכן שלי בדירה הראשונה שעשיתי עלייה לארץ. בדירה הראשונה שהזכרתי, הוא היה שכן שלי. קוראים לו בנימין. רבי בנימין. הרב בנימין. אז הוא באמת עשה ניתוח ופרחה נשמתו בניתוח, באמת יצא מן העולם, כאילו מת, נפטר. והוא אומר שהוא היה בחדר קירור, אני שמעתי את הסיפור ממנו, בחדר קירור 19 שעות גופה בחדר קירור. אומר, הפתקים ברחוב היו כבר כתובים, שהלוויה ושעה פלונית אלמונית, זה הכל מוכן, הפתקים, ואפילו כשהוא דיבר, הוא יראה את הפתקים,
שלו, על הלוויה שלו, לוויה שלו. ואחיו, הוא היה מאוד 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 קרוב, מאוד קרוב לרב אלבז. שליטה של ראש ישיבת אור החיים, מאוד קרוב אליו. ואחיו, הוא התקשר לרב, להגיד לו, לבוא להספיד. צריך להספיד, כי הוא נפטר בניתוח. הוא לא עבר את הניתוח. והרב אלבז לא, כזה לא הסכים. הוא אומר, מה? איפה בנימין? איפה בנימין? הוא לא, אז הוא הסביר לו, לא, איפה? הוא הלך לשם, הוציא אותו מהחדר קירור אחרי 19 שעות. 19 שעות הוציא אותו מהחדר קירור, והוא מספר מי ישב בבית דין. הוא אומר, היה רבי נחמן, רבי נחמן ישב בבית דין, וככה יש לנו את התמונה של רבי נחמן, בזכותו. כי עשו לו היפנוטיזה, וציירו את התמונה של רבי נחמן, כי הוא ראה אותו. הוא ראה אותו בבית דין, הוא ראה אותו. והוא אומר, הוא עיוור צבעים, עיוור צבעים, הכוונה שהוא לא מבין בצבעים. ועשו לו היפנוטיזה, כשהוא היה במיאמי עם הרב אלבז שליטה, הוא היה שם, עשו לו היפנוטיזה, ועל ידי ההיפנוטיזה הזו, אז ציירו את הדיוקן, את הדיוקן של רבי נחמן, איך שהוא ראה אותו כשהוא היה בבית דין של מעלה. וככה יש לנו תמונה היום. הוא שלח לי את התמונה, רק בזכות זה יש לנו תמונה. שלח לי את התמונה, ואז הוא מספר שהיה איתו בבא סאלי, והיה איתו רבי נחמן בבא סאלי והרב שניאור, שהוא היה מאוד קרוב לבבא סאלי. והיו עושים דין. אומר, דנו אותו על מה? בגיל שלוש, הוא היה בגן, ובגיל שלוש היה בגן, והוא היה צריך להדביק מדביקות עם הילדים בגן, והוא אומר שהיה ילדה בגן, היו בשתיים, שלוש, בגיל שלוש, בגן, היא עושה לו ככה, ילדה, ככה, כל הזמן. הוא אומר, זה הפריע לו. אז הוא שם את היד בדבק, והוא שם לה את הדבק בפנים, ככה. כל זה מראים לו בבית דין, הוא היה בגיל שלוש. אמרו לו, מה, זה יפה? זה יפה, מה אתה עושה? זה יפה? אתה שם לה דבק ככה בפנים? לילדה, מה זה? מה אתה עושה? הוא אומר, הוא ידע את התפילות בעל פה, אבל הוא היה משחק בשבת, כדורגל. והוא היה משחק והוא עושה את התפילות. אשכה שווה איתך, הוא בא לציון במתחה. אתה אחד, הוא שמור אחד, הוא שמור אחד, אחד איתך. ככה הוא זה. הוא אומר, אז הראו לו בשמיים שהוא היה רץ על הדשא עם הנעליים של הספורט, של הכדורגל, הוא היה תולש. הוא היה תולש את ה... הוא עושה את כל זה. וסתם, כשהוא סיפר את זה לרבל בשליטה, הוא אמר לו, תדע לך, שבמרחו, באמת כתוב במרחו, שהגיע פעם המרחו לאריזל, אמר לו, עכשיו דנים אותך. על מה דנים אותי? כשאתה בגיל 3 חודשים. אז הרב אלבז אמר לו, תשמח שדנו אותך שאתה בגיל 3. למה? כי המרחו דנו אותו שהוא היה בגיל 3 חודשים. תגיד לי, מה עשה? מה עשה בגיל 3 חודשים? מה עשה? הוא היה בגיל 3... הוא היה יונק. משדה אימו, היה יונק. והוא נתן לה מכה. באמצע שהוא היה יונק, נתן לו מכה. אז היא כאב לה. אז דנו אותו על המכה. אז הוא אומר, תשמח, שדנו אותך רק עלה. וככה הוא מספר את כל זה, ממש בעריכות, בפרטות, בכל מכל כל. ובסוף, מה קרה? הרב אלבז, הוא לא הסכים, הוא הוציא אותו משם, הוא התפלל. הוא אמר מה שהוא אמר, מזעזע משהו. ובסוף בבא סאלי קרא לו, באמצע הדיון, בבא סאלי קרא לו, אמר לו, הרב אלבז קורא לך, לך, תחזור. הוא החזיר אותו אחרי 19 שעות בקירור, שהוא מת. הוא מספר אפילו מה שהיה בניתוח שהוא מת, הוא ראה את הכל, הוא מספר הכל. והוא חזר, אחרי 19 שעות הוא חזר, הוא החזיר אותו לעולם הזה, והיה כבר מודעות בחוץ. והוא חזר. זה מה שאומר הזוהר. אומר הזוהר שמה? שהסנגור צריך להתפלל עד שהוא יחזיר אותו לעולם הזה. למה? כי בעולם הזה יכול לעשות מה שהוא לא יכול לעשות שם, בעולם הבא. כי בעולם הזה נגמר. מה שעשית, עשית. מה שלא הספקת לעשות, אז נגמר הסיפור. אז אדם ייקח את עצמו. זה מה שלומדים מההפטרה הזו. מההפטרה הזו, מהים הסוער, אל תתייחס. מה אתה מתייחס?
מה אתה מתייחס לעם הסורר? כאילו מה, כל מה שאומרים לך, נגמר הסיפור. שום דבר. אל תתייחס לכלום. שום דבר. אתה הולך בשלך לעשות רצונו יתברך, וככה באמת, וככה באמת אדם יכול לשרוד בעולם הזה על ידי תשובה, על ידי תורה ועל ידי מעשים טובים. ובעזרת השם נזכה כולנו כתיבה וחתימה טובה וגמר חתימה טובה, שנה טובה ומבורכת, תזכו לשנים רבות נעימות וטובות, אמן ואמן.